התשובה הפרטית היחידית והתשובה הכללית הציבורית. שלושת הפרקים הראשונים של הרב, הוא כתב אותם במילואם, זה לא ליקוטים. עכשיו, אם תשימו לב, שלושת הפרקים האלה באמת מנתחים את כל המצבים הקיימים בתהליך התשובה. אחד, מצד, כמו שאמרנו, המערכה, דיינו הקשר העניינים שמצד למה התשובה מכוונת ומה מניע את האדם, הטבעית, האמונית דתית והשכלית. אחר כך לגבי משך זמן התשובה. ואחר כך לגבי השאלה האם התשובה היא מפורטת, פרטנית או סתמית כללית. כן? זה בעצם ניתוח של כל מצבי התשובה הקיימים. מפרק ד' זה לא נכתב כפרקים שהם, נקרא לזה רציפים, זה ליקוט של פסקאות. לכן תשימו לב שהם לקוחים מהקבצים. עכשיו תשימו לב שגם בפרקים הראשונים אין לנו פסקאות. כן, יש פה, בדפוסים פה עשו הפרדה כזאת, זה לא פסקאות במקור. ומה זאת בפרק ד' ואילך, אתם תראו א', ב', ג', ד', כן, כזה. במקור כתוב בצורה של פסקאות שונות בקבצים, ושם זה גם לא כתוב באופן רציף. כן, זה כתוב בכל הקבצים של הרב. אז הרב ציודה, כמו שבספרים אחרים, אז לקטו מהספרים ההם, ומהקבצים ההם, וערכו אותם. זה עוד היה בחיי הרב, כן, הדבר הזה. פרק ד', שוטפים עם זרמי התשובה. כן, סליחה, הכותרת, התשובה הפרטית היחידית, והתשובה הכללית ציבורית העולמית, בעולם כנסת ישראל. זאת אומרת, פה אנחנו מתייחסים לתהליך תשובה של האדם הפרטי, לעומת תהליכי תשובה כלליים יותר, ובתהליכים של התשובה הכלליים אנחנו מתייחסים לשני סוגים. אחד, זה הציבורית העולמית, מה שנוגע לכללות האנושות, ומה שנוגע לעם ישראל, זה נקרא בעולם, ומה שנוגע לכנסת ישראל. כן, אומר הפסקה, שוטפים מזרמי התשובה הפרטית והכללית, דמיונם כגלי של אבות שעל גוף השמש, אשר במלחמת עדם מתפרצים ועולים, הם נותנים חיים להמון עולמים וליצורים הם ספורות. אין כוח לקלוט את ההמון הרב של הצבעים הרבים, של השמש הגדולה הזאת, אמירה לעולמים כולם. שמש התשובה, פני שיתפו בריבויים, פני מהירותם הנפלאה, פני שהם באים ממקור החיים בעצמם, שהזמן בעצמו הוא רק אחד מהתבניות המצומצמות שלו. הנשמה היחידית והציבורית העולמית והעולמי העולמית, כנביאה נורא צועקת בחבלה על תיקון גמור במציאות האידיאלית, ואנו חשים את המחובים והם מרקים אותנו כמלך זה שממתיק את הבשר וממתיקים את כל מרורותינו. בהגות מילין אי אפשר לבטא את המחשבה רחבת השחקים הזאת. ייחודים אנו מייחדים בשמות המכוונים נקודה, שמיים וארץ, חדשים אלוהים עצורים שם, עוד ועולמים מתגלים, תיבות ויריבות עולמי עד והמון יצורים שלב ועלז, מלא חדוות אל אלים, מלא שלום ואמת, והנשמה הולכת ומתקנת. כן, אז בואו נראה מה אומר פה הרב. שוטפים הם זרמי התשובה הפרטית. הוא רוצה לדבר על מושגים של זרמי תשובה. מה זה זרמי תשובה? עכשיו כמובן זה ביטוי משלי שבא לתאר איזושהי תנועה. תנועה שקיימת בעולם, כמובן מדובר בתנועה רוחנית של העולם, אנחנו יכולים לראות לה ביטויים במציאות, אבל תנועה של המציאות לתיקון. ובואו נבחין בין שתי תנועות של העולם. יש תנועה של תיקון ויש תנועה של הוצאה לפועל, וזה שתי תנועות שונות. נמחיש את זה כך. המדרגה המתוקנת של העולם היא נקראת עולם הבא. כן, זה הסדר האידיאלי של המציאות. גם בעולם הבא יש מהלכים של התפתחות. התפתחות, אבל כבר לא מהלכי תיקון. התפתחות זה כוונה הוצאה לפועל, זה לא תיקון. תיקון מתייחס לאיזשהו חיסרון שקיים. ישנם חסרונות שקיימים במציאות אחרי שהמציאות נבראה. כל מיני קלקולים שקיימים כתוצאה מפעולה של כוחות שונים. אחד מהכוחות שיכולים מאוד לקלקל את המציאות זה יכולת האדם לעשות רע. הבחירה הרעה של האדם זה אחד מהכוחות שפועלים אחרי שהמציאות נבראה לקלקל את המציאות. אבל זה לא רק האדם, יש רע כללי שנמצא בעולם, זאת אומרת כוח שפועל על המציאות ומקלקל.
הקדוש ברוך הוא יצר את המציאות עם הרע הזה, בין הרע הכללי, בין הרע שבא כתוצאה מיכולת האדם לעשות את הרע, וזה כדי ליצור מציאות שבה העולם, כך מסביר הרמח"ל, יתוקן על ידי הבחירה של האדם בטוב. חלק הקדוש ברוך הוא עושה שלום ובורא רע, כתוב בפסוק ישעיהו. זאת אומרת, יצר מציאות שכוללת את הרע כדי שהאדם יפעל לתקן והעולם יהיה מתוקן מכוח הבחירה של האדם. יש רע אבל שהוא עוד לפני שהעולם נוצר והתהווה במתכונת שאנחנו מכירים אותה כיום. זאת אומרת, הכוונה לאחר הבריאה. הוא קשור לשורשים, כן, רוחניים של המציאות לפני שהיא התגשמה באופן שאנחנו מבינים, מכירים אותה כיום. וכבר שם יש את ההתחלה של המציאות שבעולם שלנו אנחנו קוראים לה הרע ופעולותיו. אם כך הוא, יוצא שכשהקדוש ברוך הוא נתן את האפשרות של תשובה, כלומר, לא רק להתפתח ולצאת לפועל, שזה כמו שאמרנו קיים גם מדרגה של עולם מתוקן, כי העולם הבא זה מאז שהעולם מתוקן יש אפשרות להתפתח, להוציא לפועל, בלי גבול, אלא גם במהלכי תיקון של קלקולים, בין הקלקולים שנוצרו מאז שנוצר העולם על ידי הגורמים שאמרנו, ובין הקלקולים שקיימים באופן שורשי יותר ביחס לעולם, הקדוש ברוך הוא יצר את התנועה של התשובה. זו תנועה שמתקנת את הקלקולים. תנועת התשובה הזאת היא לא מתחילה מבני אדם, היא תנועה של המציאות לתקן את עצמה. בכלל התנועה הכללית של המציאות כלול התהליך הבחירי של התשובה אצל בני אדם. זאת אומרת, התשובה שאנחנו תחסים אליה כתשובה שמוטלת עלינו היא פרט מסוים בתוך עניין כולל של תנועה של תשובה כלל עולמית, בתוכה יש את תנועת התשובה האנושית שחלקה תלויה בבחירה של בני אדם. בסדר? אני חוזר למושגים שאמרנו, זה מושגים בסיסיים וחשובים. נקודה אחת, אנחנו מבחינים בין שני תהליכים באופן כללי, בין תהליך פיתוח ושכלול, רוצה לפועל, לתהליך תיקון. תהליך תיקון מתייחס לקלקולים, תהליך פיתוח והוצאה לפועל מתייחס למציאות שיכולה להתפתח עד בלי גבול. והמציאות יכולה להתפתח עד בלי גבול, זאת אומרת עד גבול, אבל במושגים שם זה בלי גבול, כן? בגלל הטבע האלוהי של העולם. ולכן עניין של פיתוח ושכלול והוצאה לפועל קיים גם מדרגת העולם הבא, שזה כבר מדרגה שאין בה קלקולים ואין בה אפשרות הקלקולים, אין בה רע, זה הכל טוב, ממש. לא רק בפנימיות, גם בגלוי של העולם. כן, של כל ההוויה כולה. ושם ההוויה תהיה, זה נקראת עולם הבא, במהלך של הוצאה לפועל. לעומת זאת, כל זמן במדרגת העולם הזה, עדיין יש רע שכלול במציאות. חלקו בחירי שנוצר מכוח האדם, וחלקו כבר קיים לולי האדם מצד, כמו שאמרנו, עצם טבע הרע שנוצר במציאות. יצר הקדוש ברוך הוא, תנועה של תיקון של הקלקולים. בין אלו הבחירים אצל בני אדם, בין אלו הכללים שיצרים במציאות. זה מה שהפסקה אצלנו אומרת באופן עקרוני. בואו נראה כמה משפטים מתוך הפסקה שלפנינו. שוטפים מזרמי התשובה. זרמי התשובה זה התנועה הזאת של תיקון הקלקולים. הפרטית והכללית. הפרטית הכוונה היא שהיא מתמקדת בתיקון הפרט, וזה לא דווקא אצל בני אדם, כן, גם תיקון הפרטים כולם. כלומר, אם נניח יש לנו בעלי חיים, שהנביא ישעיהו אומר שלעתיד לבוא הם כבר לא יהיו אכזרים, וגר זאב עם כבש. זאת אומרת, רמב"ן שכוונה שהטבע האכזרי שלהם יתוקן. מה גורם לתיקון הזה? זה תהליכי תשובה פרטניים. כן, תהליכי תשובה פרטניים הם יכולים להתייחס אפילו לדומם בעיקרון. זאת אומרת, אם במציאות הרע
שהקדוש הוא יצר במציאות מקלקל גם את הטבע הדומם, שהוא פועל בו כל מיני פעולות להשחית אותו, לחלות אותו, אז גם זה יתוקן. נניח את סוגיית טעם העץ כטעם הפרי, שבתחילה רצה הקדוש הוא יכול לברות, או סוגיית שני המאורות, המאור הגדול, המאור הקטן, זה דיעבד, זה בקלקול. המצב הראשוני, שני המאורות הגדולים, מדובר על דברים שנוגעים אפילו לטבע הדומם של העולם. אז גם כן פה יש מושג שנקרא תיקון פרטני, שמתייחס ליצור המסוים, יהיה מה שלא יהיה, ויש עניין שהוא כללי, שהוא יוצר תשתיות רחבות שנוגעות למרחבים שלמים של המציאות, ליצור בהם את, כן, את התיקון הנדרש. דמיונם כגלי של אבות שעל גוף השמש, פה כמובן זה משל, שרחמת עד הם מתפרצים ועולים, כן, אנחנו יודעים שהחום יוצא מהשמש, ונותנים חיים להמון עולמים וליצורים אין ספורות. כן, יש שם התנועה, השמש, אתם יודעים, זה... לנו נראה שהשמש זה משהו מוצק כזה, מאוד... שמש זה גזים לוהטים בכמויות אדירות של חום. תחשבו שהשמש היא 8 דקות אור מאיפה שאנחנו חיים מכדור הארץ. אבל זה 8 דקות אור. שניית אור זה 300... כן, שנייה של אור זה 300,000 קילומטר בשנייה. מה זה דקה של אור? זה פי 60. זה חשבון, זה מספרים שלא יאמנו. זה 18 מיליון קילומטר בשנייה, בדקה. כפול 8, זה המרחק. ועדיין החום של השמש רלוונטי לכדור הארץ. רלוונטי מאוד. זה מדהים. תשאלו איזה חום זה. אז מה יש שם? יש שם החומר... מה? 150 מיליון? לא יודע, אז אם תעשי את החשבון, אז תגיעו לאן שזה צריך. אני לא עשיתי את החשבון. כשתחשבו שזה, שזה משפיע על פה, אז זה מה שהוא מתאר פה. מה זה? זה שלהבות כאלה, זה... מלחמת עדם מתפרצים ועולים. זה מה שאנחנו יודעים היום על השמש. זה התפרציות בלי סוף של... ככה גם בתור משל זה התנועה של התשובה. תנועת התשובה העולמית. תנועת התשובה העולמית, מי מייסד הארגון? זה שבורך הוא. הוא מייסד ארגון התשובה העולמית. כן. הוא יצר מציאות שיש בה כוח מתקן. כוח מתקן קלקולים, כמו שהסברנו, את כל הקלקולים הקיימים. בין אלו שהיו לאחר שנברא העולם, בין אלו שעוד היו לפני שהעולם הממשי נברא. ובעצם תנועת התשובה העולמית הזו מחזירה את ההוויה למצב המקורי שלה. ומשם ואילך, אחרי שהיא מתוקנת, היא רק עסוקה בלהוציא עצמה לפועל. כמו שאמרנו. בהתפתחות. זה כבר לא תשובה, כי אין קלקול, זה רק התפתחות. עד כאן.